בוקר טוב, יום שלישי, פרשת פקודי. יום החודש הראשון באחד לחודש. לכאורה, מבטא הכתוב אותו הדבר בשני ביטויים שפירושם אחד. מה זה ביום החודש הראשון באחד לחודש? העניין נתבהר אם נזכור את משמעותם של ראשי חודשים ביהדות. כפי שכבר הסברנו, הם אינם ימי חג, המציינים את המאורע הקוסמי, האסטרונומי, אלא הם מראים לנו באותו מאורע טבעי רק דוגמה, ומעוררים אותנו להעמיד ולקיים ראשי חודשים, התחדשויות, בתחום החברה האנושית. עם הקמתו של משכן אוהל מועד, יתחיל כבוד השם לשכון בארץ, בתוך עם ישראל, ובכך יתחיל בישראל המועד, המועד, דהיינו ההתחברות של ישראל עם השמש שלו. הערתו באור השם, כלומר ראש חודש הוא בעצם יום שמבחינתנו מסמל את היום של הקשר בין האדם ואלוקים. דבר זה יחול ביום ראש חודש הראשון, כלומר באותו יום ראש החודש שהוא תחילת השנה היהודית. לראיה זה אותו ראש חודש אשר הביא לראשונה את הבשורה על ההתחדשות התמידית והמיידית בישראל, ובאמצעות ישראל לכל באי עולם. ראש חודש של התקופה, של התקומה הלאומית, היה גם ראש החודש של השראת שכינה, של קיום הבטחת ושכנתי בתוכם. כלומר, ראש חודש ניסן הוא לא רק ראש חודש שבו אנחנו מציינים את העובדה שיצאנו ממצרים והפכנו לעם, אלא זה גם יום שבו אנחנו מתחברים לאלוקים, שרק בו הגיעה הגאולה הלאומית לכלל השלמתה. לפיכך, ביום החודש הראשון, די היה בכך כדי לציין את יום אחד בניסן. אבל בא הכתוב מוסיף באחד לחודש, כדי להרחיק מיום זה החשוב שבין כל ימי אחד בניסן, כלומר, כדי לומר שזה לא קשור לשום עניין בטבע, כל ריח של חג, של טבע אלילי, לא מפני שביום זה חל ראש חודש לפי כללי האסטרונומיה, אלא מפני שבני ישראל מונים את יום החודש הזה, הראשון להם, נבחר יום זה להקמת המשכן. כלומר, מכיוון שאנחנו, זה לא בגלל שזה באחד לחודש, בגלל שזה היום שבו עם ישראל החליט, עם ישראל החליט יחד עם הקדוש ברוך הוא, בעקבות הקדוש ברוך הוא, שזה הדרך שבה הוא סופר את הימים שלו. כן, מפני שבעקבות ראש חודש זה מונים ישראל את יום החודש הראשון שלהם, נבחר יום זה להקמת המשכן. זה מדהים מה שאומר הרב הירש, כי חז"ל אומרים שבאמת המשכן היה יכול להיבנות כבר כמה חודשים קודם לכן, אבל הקדוש ברוך הוא המתין עד ראש חודש ניסן. ובאמת תמיד הייתי תמה, למה הוא המתין? מה אכפת לך? אלא לא, יש כאן משהו מאוד סימבולי בתאריך הזה. מתי באמת הקדוש ברוך הוא בוחר להשרות את שכינתו בישראל? ביום שבו עם ישראל באמת מתחיל להיות לעם. ביום שבו הוא נגאל לאומית, ביום הזה גם הקדוש ברוך הוא מתחיל להשרות את שכינתו. זה בעצם עומק הדברים שאומר הרב הירש. אילו פירוש החודש הראשון היה כאן הירח הראשון, הרי הכתוב היה אומר כרגיל, היה צריך להגיד את הפסוק, בחודש הראשון, באחד לחודש. בחודש הראשון, באחד לחודש, אבל זה לא מה שכתוב, כן? ביום החודש הראשון, ביום החודש הראשון אין פירושו, אלא ביומו של ראש החודש הראשון. אפשר שהכתוב רומז לעוד הלכה, אין בניין בית המקדש בלילה, לא בונים אותו בלילה. הנלמדת מן הפסוק, וביום הקים משה את המשכן. הרי שגם הלכה זו, כפי שהסברנו בספר ישורון, מעלה כל מלאכה שאין זמנה אלא ביום, מן התחום האפל של שלטון הטבע העיוור, משהו שהוא טבעי שאין לנו שליטה בו, לתוך מרחב האור של חירות התודעה המוסרית, שתחילת מלכותה היא מלאכת היום של האדם. סתם ככה זו נקודה מאוד מעניינת, מה שרביר שומר, שהמצוות שאנחנו מקיימים אותן בעיקר, המצוות מקוימות ביום, בגלל שהיום הוא סמל לבחירה של האדם, לחירות של האדם, וממילא המצוות הללו אמורות להיות מקוימות דווקא ביום.
שלום שלום ובוקר טוב.